רוחות המלחמה שנושבות מכיוון רוסיה מאיימות על הכלכלה העולמית. בעוד שמחירי הנפט כבר זינקו בימים האחרונים לשיא של 7 שנים, כלל הפרשנים מעריכים כי פלישה רוסית לאוקראינה עלולה להוביל לעליית מחירים. הסיבה לכך היא שאחרי ארצות הברית, רוסיה היא היצרנית השנייה בגודלה בעולם, ואוקראינה היא המדינה המשמשת מעבר אנרגיה מרכזי שבו זורמת כמות גדולה של גז טבעי רוסי שמיוצא לאירופה. פלישה לאוקראינה תגרור ככל הנראה סנקציות אמריקאיות על משאבי האנרגיה העצומים של רוסיה, דבר שיפגע בתשתית האנרגיה האזורית. It is going to be a disaster for Russia if they further invade Ukraine, and that our allies and partners are ready to impose severe cost and significant harm on Russia and the Russian economy. מחירי הבנזין כבר החלו לעלות בימים האחרונים, והם מאיימים עוד יותר על האינפלציה שמטרידה ממילא את הממשל האמריקאי. באירופה, מחירי החימום הביתי האמירו בסתיו האחרון, והערכה היא שהאירופאים ישלמו את המחיר הכבד ביותר אם הסכסוך יגיע לכדי התלקחות. זאת מאחר שהאירופאים נשענים על הגז הטבעי של רוסיה. גרמניה הזהירה כי במקרה של התקפה רוסית על אוקראינה, היא תשקול להפסיק את פעילות צינור נורד סטרים 2, המעביר גז טבעי ממוסקווה למדינה. צעד כזה שיגביל את הספקת הגז הטבעי ליבשת כולה, יגרור אף הוא לעליית מחירים. ארצות הברית מקבלת כמויות נפט צנועות יחסית מרוסיה, שמסתכמות בכ-200,000 חביות, שהם כ-3% מיבוא הנפט האמריקאי, העומד על 6 מיליון חביות. עם זאת, גם מחירי הנפט בארצות הברית מושפעים ממחירי הנפט בעולם, ומכאן שסכסוך רוסי-אוקראיני יורגש בעולם כולו, כולל ארצות הברית. גם לזינוק במחירי הגז הטבעי מעבר לים יהיו השפעות משמעותיות באמריקה. הסיבה לכך היא שמחירי גז גבוהים יאלצו תחנות כוח ומפעלים באירופה ובאסיה לעבור מגז לנפט. לפלישה רוסית לאוקראינה יהיו השלכות כלכליות חשובות נוספות הקשורות באספקת המזון ומחירו. אוקראינה, המחזיקה בקרקעות מהפוריות ביותר בעולם, נחשבת זה מאות שנים לאסם הדבורה של אירופה. הייצוא החקלאי שלה צומח במהירות וכולל דגנים, שמנים צמחיים ושלל מוצרים אחרים הנחשבים חיוניים להאכלת אוכלוסיות מאפריקה ועד אסיה. חלק ניכר מהאדמה החקלאית היצרנית ביותר של אוקראינה נמצא באזורים המזרחיים שלה, שיהיו הפגיעים ביותר למתקפה רוסית. אוקראינה היא יצואנית מובילה של תירס, שעורה ושיפון, והחיטה של המדינה היא בעלת ההשפעה הגדולה ביותר על ביטחון המזון ברחבי העולם. כך לפי ניתוח של המגזין Foreign Policy. בשנת 2020 אוקראינה יצאה כ-18 מיליון טונות של חיטה מתוך יבול כולל של 24 מיליון טון, מה שהפך אותה ליצואנית החמישית בגודלה בעולם. לקוחותיה כוללים את סין והאיחוד האירופי, אבל העולם המתפתח זקוק לחיטה שלה יותר מכל. כך למשל, כמחצית מכלל החיטה שנצרכה בלבנון בשנת 2020 הגיעה מאוקראינה, על פי נתוני ארגון המזון והחקלאות.